חדר כושר, למידת השמחה, אימון של שריר השמחה שבלב. אז היום אני רוצה לדבר איתכם בכלל על שאלה מאוד מאוד חשובה, שאיפה אנחנו לא יודעים באמת איך להגדיר את המידה הזאת, מה בכלל, מהי מידת השמחה? מה זה אומר? שמחה? אז אני קוראת לכם מתוך הספר שלי שכתבתי לפני 13 שנים בערך, כל מיני ציטוטים שהבאתי, מה זה בעצם מידת השמחה? אז מביא השומר אמונים, השמחה היא מרוח אלוקים ושורשה מאור חסד עליון. זאת אומרת, השור של מידת השמחה היא באיזשהו אור מאוד גדול, אור של חסד. חסד זה מצד האהבה, לא מצד האיראן. כן, זה חודש אדר, זה חודש של תשובה מאהבה. אור חסד עליון, רום העולמות, רוח אלוקים. אוקיי, השמחה היא סוג של רוח, היא מיסוד הרוח, מרוח קדושה, מרוח אלוקים, והיא מעלה ומנסה לבבו להשם. זאת אומרת, ברגע שיש לאדם שמחה, אז הוא מתקרב לקדוש ברוך הוא ביתר קלות. השמחה היא המפתח לכל שערי קדושה. הארי הקדוש הגיע לכל ההשגות המדהימות שלו, ברוח קודשו, הוא הגיע לרוח הקודש, בזכות שהוא עשה מצוות בשמחה. זאת אומרת, זה דבר כל כך, כל כך, כל כך עמוק, כל כך גדול, שאי אפשר להאמין, באמת זה, המידה הזאת היא כל כך מביאה המון שפע. אז החידוש שלי היום בסרטון הזה בשבילכן, זה ששמחה היא לא מצב רוח, כמו שנהוג לחשוב, היא ככה מביא נתיבות שלום, אין לפרש שמחה כפשוטו, כמו שחושבים כולם שזה כאילו מצב רוח, או שיש לי את זה, או שאין לי את זה, כאילו זה משהו שהוא לא תלוי בי בכלל. אז באמת, לא שייך לקרוא על גודל דרגה עילאית זו, שמחה, אלא שמחה היא תפיסה מיוחדת, היא דרך ושיטה בחיים. ממש ממש תפיסה, היא סוג של השגה, היא סוג של דבר שבעצם גישה, אוקיי? שמחה היא תפיסה מיוחדת, היא דרך ושיטה בחיים, זאת אומרת, זה סוג של שיטה, שברגע שאני אלך לפי השיטה הזאת, אז אני אהיה בשמחה. מאיפה מגיעה השיטה הזאת? מאיפה מגיעה הגישה? מתוך התבוננות מעמיקה, ובכל המצבים והתנאים, בלי קשר למצב רוח או תנאים. דיברנו על זה שאנחנו רוצים לשחרר את ההתניות שלנו לשמחה, אנחנו לא רוצים בכלל להתנות את השמחה שלנו בשום דבר חיצוני, ואנחנו מבינים שהשמחה היא נובעת מתוך התבוננות מעמיקה. אז בעצם על מה אני אמורה להתבונן? מביא הנתיבות שלום, מקור השמחה הוא שיהודי שמח מהנהגת הבורא יתברך איתו, ושמחה זו באה לו מתוך עומק הרגשתו שהקדוש ברוך הוא אב רחמן נאמן ומסור לו, ותמיד משגיח עליו להיטיב, להיטיב עמו, וכל הנהגתו איתו לטובה, בין אם הוא מבין ובין אם הוא לא מבין, בין אם הוא רואה, מרגיש או לא רואה ומרגיש, בין אם הוא לא, בעצם אם כל הדברים קורים לו מסביב כמו שהוא רוצה או לא, כי חדור באמונה, שכל מה שהקדוש ברוך הוא הרחמן ביוד ג' מידות הרחמים עד אינסוף התכלית, כל מה שהוא עושה, הוא עושה לי לטובה. אז בעצם אני רוצה שהטיפ שלי היום שתלכו עם זה, ובאמת אם כל יום תלכו עם מה שאני מדברת איתכם, תתאמנו בדברים שאני מדברת איתכם, אתם תראו ממש ממש שינוי במצב רוח שלכם, שנראה לכם שזה מצב רוח שכאילו בא לא בשליטתכם, אז בואו נשנן את זה. זה עומק המקור של מידת השמחה, בעצם זה אמונה. האמון, שאני מרגישה שהשם נאמן אליי, שאני מרגישה שהשם רחמן נאמן ומסור לי ומשגיח עליי להיטיב איתי, אז אני בעצם מרגישה את השמחה. אני מרגישה מושגחת, אני מרגישה אהובה, אני מרגישה שהשם מטפל בי, דואג לי, רואה אותי, ואני יודעת שכל מה שהשם עושה הוא לטובתי, אפילו שאני לא רואה את זה, זה גורם לי לשמחה. אז בואו נשנה לעצמנו את זה ונתעמק בזה עוד ועוד, ותרשמו תגובות לסרטון הזה. מה זה בשבילי לחיות עם אב רחמן שנאמן ומסור לי? יש לי אבא רוחני שהוא כל יכול, הוא תקיף בעל יכולת ובעל לקוחות כולם, הוא נאמן והוא מסור לי. בואו נתבונן על זה, מה זה שאני מסורה למישהו? מה זה שאני נאמנה למישהו? כל הכוחות שלי מופנים אליו. תחשבו שהשם נאמן אליכם, שהוא מסור אליכם, וזה השורש של מידת השמחה. רק בגלל שקדוש ברוך הוא לא מוחשי לנו, אז קשה לנו, אנחנו לא מרגישים את זה. אבל תחשבו מה זה, אם למשל, היו אומרים לכם שנגיד דוד המלך, או הרב קניאבסקי, או ראש הממשלה, הוא מסור ונאמן עליכם. אז כמובן שהדבר הזה היה מאוד מאוד
גם נותן לי תחושת חשיבות וגם שמחה. תתבוננו בזה, תכתבו בתגובות לסרטון. מה זה בשבילי מקור השמחה להתבונן על זה שהשם יתברך הוא אב רחמן נאמן ומסור לי? תתבוננו בזה לעומק. אתם מוזמנות לשאול אותי עוד שאלות על מידת השמחה, אני אענה בסרטונים הבאים. תשתפו חברות, תצרפו אלינו למעגל שלנו, מעגל של להמתיק את הדינים ולהתאמן על השיר של מידת השמחה, ונזכה כולנו באמת להיות עם לב שמח. באהבה גדולה, חווה שמילוביץ'.